אתם יהודים טובים וישרים, המרבים לפחות קברי צדיקים. אתם יודעים בדיוק מהי ארץ הקודש ומה היה בליבם של אותם צדיקים ביחס לארץ ישראל. כעת אני נכנס לאוהל לעקוב ולאה, להצהיר בפניהם שגם הם יתפללו להשכנת השלום. הרב בן שושן. אני מסתובב להתראה, אני מסתובב להגלה, לכל תרבים, שאין לך למעלה, אני מסתובב תרבים. כל הבדקת תרבים, אין לך פעם ידעות. השם לך לבדקת תרבים, תחו את הימים תרבי זו. אחי, ואתה תרשם, תראה, תשתחם, תשכתו, ואיני הבאים בעלה. ואיני תראה והגלה. בריך את שם האמה, אבל טוב, ותכף הנעמים, תחיל ותפיח. אמן. יוסף בן שושן, השם יעריך למכם בטוב ושנותיכם בימים, אתה, כל אלה העוזרים והם סייעים לך ירצון, ברכה והצלחה, כל שכם תסכים ותצליח. מתעקשים להציע לעם ישראל רק את שאלת הצורה ולא שאלת התוכן. הם מדברים על ביטחון, על כלכלה, אבל מהי זהותה של מדינת ישראל? מהי מהותה ומהי יהודה? הם לא מעיזים לדבר על כך. במשך 70 שנות קיומה של מדינת ישראל, היינו עסוקים בעיקר בהישרדות. היינו צריכים לבנות את הארץ, לחזק את הכלכלה, לחזק את הביטחון. ברוך השם, ידי כל המאמצים האדירים שהשקענו, ובעזרת השם הצלחנו לייצב את המצב, ולא רק לייצב, המצב הוא במגמה של עלייה בכל התחומים הללו. כך שלעם ישראל היום יש פניות מנטלית לעסוק בעיקר, בשאלת התרבות, מה שקראו אז, ואמרו, אין לנו זמן לדבר על תרבות, עכשיו הגיע הזמן. וכל עוד שלא נעסוק בבירור הסוגיה הזו, עם ישראל יפסוק פעם אחר פעם תיקו. יש חושבים שזה בלבול, לא מצליחים וכו', לא בלבול בכלל, האינטליגנציה של ההמונים, או במינוחים יותר פנימיים, רוח השם אשר על האומה בכללה, קובעת שלא רוצים לא את זה ולא את זה. ולכן, אנחנו חושבים שהגיע הזמן לשים את הדגש בעיקר על הדבר הזה, ועל כך קמה תנועת עוז לישראל, להציע לעם ישראל את שאלת המהות, שאלת הזהות והייעוד של מדינת ישראל. ובעזרת השם, שאנחנו נהיה שחקן עיקרי בכנסת, נקדם את הסוגיה החשובה הזאת.